טוב, אני תמר, מי שלא יודע. סרטון תוקע ראשון. כן, זה לא הקול שלי, פשוט אני לא רוצה שישמעו את הקול שלי. טוב, סרטון. התכוונתי להגיד בקטע הזה, שכאילו סרטון תוקע בוקר ראשון, כן, לא כל כך מבינים עם הקול הזה. תוקע בוקר ראשון, היי דד. טוב, אז לי קוראים מאיה, אני קוראים רוני. בוא נעשה לך מסירות בית, יאללה. כאילו אני נשמעת כל כך תינוקת. אני ממש תינוקת, אני כיתה ה'. גם פה טעיתי ורציתי להגיד כיתה ה'. טוב, בוא נראה. לא מעניין בחוץ. יאללה, בוא נתחיל. יש פה את הכניסה הזאת, עם החטיבים של הכלבה שלנו, אחר כך נראה אותה. יש פה את המטבח. אין כלום מקרב, כי אין לי כוח. יאללה, בוא נמשיך. יש פה כזה מרפסת כזאת. חוץ, רגע, וואי, הפלאפון שלי נקרא. טוב, יש פה את בל הכלבה החמודה הזאת. כן, ניתן לה לישון, לא נפריע לה. טוב, יאללה, בוא נמשיך. יואו, אימא'לה, אני פשוט משנה את הכל פעם, אימא'לה. טוב, זאת אמא שלנו. היי, אני אילנה. יאללה, בוא נמשיך. יש פה כזה מקום כזה ישירה. פה יש את החצר. יש פה כזה חצר שאימא לא טועה. וזה, כן. אם אתם רוצים עוד כאלה, תרשמו בתגובות, כאילו. יאללה, בואי נמשיך. יאללה, לקומה הבאה. קומה 2. אתם לא שומעים את הרעש, כאילו, שלה. עכשיו אני שמה לב, שכאילו אתם כן שומעים את זה, אבל כן, תתעלמו. זה שלה, כן. זה אחד המעצבנים. יואו, אני נשמעת כזאת תינוקת, אימא'לה, יואו. אני לא אוהבת שטייטר, איך קוראים את זה, די. טוב, איך שלא קוראים את זה? אומרים את זה, לא באמת. אני כאילו, זה. כמה דקות אנחנו בהקלטה, אני לא יודעת. בואו נמשיך. אימא'לה. טוב, אז זה הקומה השנייה, מתי אתם רואים אותה? בואו נתחיל מהחדר הזה. פה זה החדר של אמא. יש פה כזה סלון קטן כזה. אוי, שיט, לא אמרתי דברים על הסלון שלמטה. טוב, אחר כך נדבר למטה. יש פה את הסלון הקטן הזה. יש פה את הבגדים, זה. בוא נמשיך, זה החדר שלנו. יש פה תיקים ודברים כאלה. יואו, רציתי להרים את התיק, אז לא נותן לי. רגע, הנה, תיקים ודברים. יש פה את הבגדים שלנו, יש פה קצת דברים כאלה. יש פה מחשבים שיש לכל אחת. עכשיו בוא נמשיך, יש פה את המיטת קומתיים שלנו, שלי זה למטה, שלי זה למעלה. יאללה, בוא נמשיך. יש פה את המקלחת ואת השירותים וזה. יאללה, בוא נמשיך, כי אין מה לראות כל כך. אם אתם רוצים, הנה, סתכלו, יאללה, בוא נמשיך. יש פה כזה צמחייה כזאת וזה. אוי, עכשיו בוא נמשיך. יש פה את בסדר, יש פה קצת גם צמחים והכל, אפשר פה לשבת אם רוצים. כן. עכשיו שנייה לפני הסוף, אני רוצה רק להגיד לכם, לאחרונה אין לי המון צפיות בסרטונים, אז בבקשה תעריכו, כי אני עובדת מאוד קשה בסרטונים, אני יודעת שאני לא עושה עריכות או משהו, כי אני לא כזה טובה בעריכה, אבל בבקשה תעריכו, אני עובדת מאוד קשה. בוא נמשיך בסרטון. אבל אני אראה לקומה למטה. אני אראה לכם את הסלון, ואז נגמר. כאילו, אם מישהו תצפיע לי פה, אני באמת אשמח. והקולות רגע שאתם שומעים, זה הקולות של אחים שלי, כן, אני חייבת לשמור עליהם. כן, תתעלמו. טוב, אם אתם שומעים כאילו קולות של בנייה או משהו, אז כן, אנשים בנים פה. הפלאפון הזה, נו. למה אין אינטרנט? באמת. כאילו יש אינטרנט, אבל בסדר. או שראיתי את זה, לא יודעת, יש לי זיכרון קצר. אז הנה הסלון, אפשר לשבת פה, יש פה גם את הרחובות שלנו והמחברות. טוב, אז זהו. בוא נעשה סגיר.
טוב, תודה שצפיתם, אם צפיתם עד לפה, באמת תתנו לייק, כבר, סתם, אני לא מאלה שכאילו עושים את זה, כי אני לא כזה טובה בזה. טוב, אז אם אתם רוצים עוד כאלה, לרשום בתגובות דחוף, עם טלפון נפל לי. טוב, אז תודה רבה שצפיתם, וביי.